עכשיו הגענו לארץ בשנת 50 אני הלכתי, קניתי הרבה והייתי לבד, הייתי גם בשתיים חצי ללמד בהרמב״ם עד שיגיע אדם התפילה. לא רק אני, היו גם עם מריחס, דומית, אברייני, מרי סעיד השואל, מרי מנחם, קנו גם, אבל אני הראשון. והייתי בשנת 50 לעמד בהלכת עבדים. מה זה עבדת פרח? שתראו את אונו לשאלת בוני. שאלת בוני עבדה, עבדת פרח. שעתי שם, אנשים נתנו להם מריסות וחסות, דוריות. אני אמרתי בני לעצמי, מה עליהם להפרנסתי? אני צריך לעבד כוח, אני בדח משהו. אני לא אקח שום מריסות, ולא אמד לי שום סל. אני רק אתחת דורי כוח, אני... כדי שאני אראה מה מנהל יג'יד, ולא יג'יד לי לחם בית, ואני אלך. אלא בשבילי. אני לא גאי חזר. הפעלים כבר מלאו מריסות קדום סוחבים. אמרתי, אני אסחב מריסות. אני אעשה כמה לב. בלב, חוותי כוחו. אמרתי, הלב, לבי, הוא... לא אסתעבד ממצרים. לא אסתעבד ממצרים. כן. הוא לא גבר לבן אחד. אמר, הוא עשה פה עכשיו. אמרתי, אני עשה כוחה. אפילו אם אני הייתי שלי לחבית, אני אלך. אלא אם נפנת אני. בדם, אני עד למליזי סל, והם כבר סחבים המריסות בערים. המנהל אמרת, בוא הנה. שעתי אלו. אמר, אתה עיל תכנס בן פחדי, זה לא עבד השחום. אתה תבוא תעזר לי, אני אלך. עשה כל מהר. לגח מה שחשבתי, הקודש ברוך הוא נתן למנהל. הוא עד שמח בי. אמר, אתה רק תראה לפחדי, הם יבואו עם המריסת דילם, צמח כאן, צמח כאן, צמח. אמרתי, מה זה? וכל הזמן הייתי כוחה. כאילו, אני לא עובד רק עם השכן. והיו אוהבים אותי יותר מכולם. אבל הייתי עובד עם הפעלים, ואני אשתק לכם שהם לא יעבדו גם קשה וכאילו אני מנהל שלהם. תראה מה אלוהים עושה. מה הוא עושה? מי אנחנו? מי יעיד? יעשה כמה שאני עשיתי בשנת 50 שאני לקחתי את תורים עושה. ואני בדקתי את עושה. אנחנו מעדים אותם אחר. אמרתי. אתה בדוק אחר, אני לא תלכו הביתה. אין עבודה. אלוהים. זהו. עכשיו אני אסביר לך מה שאלוהים עושה.
אנחנו רוצים? מה עושה הקודש? מה יעשה לנו עוד יותר? הקודש ברוך הוא. איך אנחנו יכולים לשכח ועשה? אפילו דקו אחת.